צהריים טובים. נשתף את הציבור במחשבות, הכרות, שיכולים לעזור בעבודת ראש השנה. הדבר הראשון, באמת הנקודה שהרב גבריאלי העריך בה, אנחנו נקצר בה, אבל רק כמראה מקום שעוד נזכיר את הספר הכל כך טוב, שיחות לראש השנה של הרב נבנצל. נזכיר אותו עוד בהמשך, נדבר. אבל בעניין הזה של ההכרה, שאמורה להיות, ככל שתהיה יותר פשוטה, יותר מציאותית, ולא משהו שרק מרחף לנו בתודעה, אז ממילא ראש שנה הופך להיות יותר ויותר מוחשי במציאות הרוחנית שלו. ואני רוצה להקריא כמה משפטים, לתת את הכיוון שהרב נבנצל פה מדבר עליו. אז זה בהקשר של, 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 שזה יום המלוכה, שהזכירו כבר, נזכיר. הוא כותב ככה, את יסוד היסודות הזה, שזה יום המלוכה ויום המשפט, אנו צריכים להחדיר ללב בראש השנה. ואם רוצים שבשנה הבאה לא תהיה הידרדרות משקית, הרי שאין זה משנה אם תהיה ממשלת ליכוד או ממשלת מערך, בהקשרים של אז, ממשלה צרה או ממשלה רחבה, מה שישנה הוא אם תהיה בליבנו ממשלה של מעלה או לא. זה יקבע את קצב עליות המחירים, זה יקבע את מצבו הכללי של עם ישראל בשנה הבאה לנו לטובה. עם זאת, הוא אומר, ודאי שאנחנו גם בעולם המעשה, ואחרי זה נבחר את מה צריך לבחור. אחרי זה בהמשך הוא אומר, כן, ולכן מובן שכאן המקום, כלומר בראש השנה, וזהו הזמן לנסות ולהשפיע, במקום להשקיע מאמצי שכנוע במקומות אחרים. מלכות שמיים היא הכתובת הנכונה, וראש השנה הוא העיתוי המתאים, לקבוע אם תהיה לנו ארץ ישראל שלמה או לא, אם ירושלים תהיה בידינו, אם נזכה שהמקדש ייבנה בתוכה, וכמובן ברלוונטיות שלנו שבאוויר מרחף נושא האיום שכולם מדברים עליו. אז ראש השנה, זה מה שאומר רבי נחמן, זה היום. זה היום, כיוון שבאמת ביום הזה, זה הראש של השנה, זה המוח של השנה, והדברים נקבעים. כלומר, דברים נקבעים באמת, לא בכאילו. היום כל משפט שני אצלנו בזה זה כאילו, כאילו ככה, כאילו ככה. זה לא בכאילו. באמת, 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 ככל שנפנים, נעבוד כבר מהיום, את המשמעות הזאת, אז ניכנס לראש השנה בצורה הרבה יותר אמיתית. ובאמת, לפני שמגיעים לראש השנה עצמו, ההכנה לראש השנה היא ודאי מאוד משמעותית. כלומר, אינו דומה מי שראש השנה נופל עליו או הוא נופל על ראש השנה, למי שבאמת עושה את העבודה כל אלול, וכמה שנשאר עד ראש השנה. וזה באמת, אני לפעמים ככה רואה חבר'ה בחוץ, מסתובבים וזה, אני פשוט מקנה בהם על הזמן שיש להם. כלומר, באמת הזמן צריך להיות, כבר נשאר לא הרבה זמן עד ראש השנה, ומומלץ מאוד מאוד לנצל את הזמן כמה שיותר, פשוט להתכונן. יש לנו שם שני מדפים, יכול להיות שלא כולם עדיין יודעים אפילו, שני מדפים שם, העמודה השנייה משמאל והשלישית משמאל, שכולם ספרים על ימים נוראים וראש שנה, והם רק מחכים שיפתחו אותם וילמדו בהם, וזה ההכנה, אין הכנה יותר טובה מאשר למלא את ההכרה, את המוח, את הלב בדברים האלה. ואם להתחבר למה שרב נוח דיבר, אז המלצה טובה באמת ללמוד את התפילות. זה תפילות שאנחנו לא רגילים בהן, תפילות מיוחדות של התוספת בברכה השלישית, ואחרי זה מלכויות, זיכרונות ושופרות, גם הקדמות וגם פסוקים.
עבודת הלימוד היא לפני. ככל שנלמד לפני את התפילות, אז גם בתוך התפילות נוכל לעשות את העבודה הפנימית של בניית ההזדהות והרצון, כבר נדבר על זה. אבל ודאי שאם פעם ראשונה נפגוש את הפסוקים, אז נגיד אותם, חלק נבין יותר, חלק נבין פחות, אבל ככל שהדברים יהיו יותר מורכבים, ולמדנו עליהם לפני, וכאן שתי המלצות קונקרטיות, שוב, ספר שיחות לראש שנה של הרב נבנצל, יש לו בסוף ביאורי מלכויות, זיכרונות ושופרות. ממש דברים נפלאים, פשוטים, אבל עמוקים ולא ארוכים, על כל פסוק ופסוק ממלכויות, זיכרונות ושופרות. זה אחד. שניים, ספר שפתי חיים, הרב פרינלנדר, וקצת למדנו ממנו שהוא א', אז יש לו גם כן בסוף, ביאורי תפילת ימים נוראים בקצרה, כי יש לו גם תוך הספר בארוכה, בקצרה, וממש עובר משפט, משפט, ונותן ביאור לדברים, וזה ההכנה, לא חושב שיש הכנה יותר טובה ממנה, כי בסופו של דבר, באמת העבודה הרוחנית זה התפילות, זה מה שממלא הרבה מהיום, וככל שנכין את עצמנו לתפילות, ככה גם נוכל בתפילות עצמם להיכנס אליהם מתוך התבוננות ומתוך עבודה יותר. ראש שנה, בגלל שהוא, כמו שאמרנו, הראש של השנה, אפשר לומר, איך לומר, המוח של השנה, כלומר, כמו שבמוח, דברים שנמצאים, נקרא את זה בתת מודע, הם משפיעים, אז זה כביכול, לא התת מודע, אבל בראש שנה זה המקום הכי ראשוני בהנהגה האלוקית, שמתוכו אחרי זה כל הדברים האחרים יתהוו. ומהבחינה הזאת, אני חושב שאפשר לקחת את זה, אם אנחנו שואלים את עצמנו מה העבודה שלנו בראש שנה, זה להיות יותר פנימיים. להיות יותר פנימיים. כי ראש שנה, כל מהותו, זה הפנימיות של השנה. זה הראשיתיות של השנה וזה הפנימיות שלה. ובעצם קורה לנו להיות יותר פנימיים. יותר פנימיים זה אומר בכל. זה אומר באמת בתפילה, לכוון יותר. יש לנו את כל הזמן שבעולם, גם ככה לא ממהרים, הרב נוח דיבר על הזמן, זה היה הנקודה האחרונה. אין לאן לרוץ, גם ככה יחכו. גם ככה יחכו עד שחזרת השעץ תתחיל, יחכו. כמה שלא מנסו למתוח, תחכו. אז אין לאן לרוץ, יש את כל הזמן שבעולם ממש להתבונן, לא לרוץ כמו שאנחנו רגילים, אלא להיות יותר פנימיים, יותר מכוונים. את הפנימיות אפשר לקחת הלאה. רוקדים, רוקדים בתפילה, רוקדים באוכל. לרקוד לא כמו שאנחנו רגילים, כלומר, הייתי אומר ככה, אולי נשם לב לזה, ראש השנה מזמין אותנו להתחדשות ולא להרגל שלנו. זאת אומרת, ההרגל זה ברמה מסוימת, וראש השנה קורא לנו להיות ברמה אחרת. להוציא מעצמנו, מהכוח אל הפועל, רמה אחרת, שכרגע אנחנו מדברים על הנושא של הפנימיות. אז גם ריקודים, לרקוד יותר מתוך התבוננות פנימית עם מה שרוקדים. ברכות, ברכות הנהנים שמברכים, להשתדל, לברך יותר בזה. הרב קרליבך, בספר הנפלא שלו, ששוב, מומלץ לכולם להתבונן בשיחות, ממש דברים נפלאים, עמוקים ומאוד מיוחדים, אז הוא מדבר על זה, הוא מדבר על כוח האיחול, כן? לא סתם אנחנו מאחלים, גם עושים סימנים, וגם הסימנים, דרך אגב, לא, סימנים זה באמת, אז ככל שנהיה יותר פנימיים איתם, נתייחס אליהם ככה, לא... לא ככה, בסדר, רצון, תמר, רימון, לא, זה לא סתם חזל תכנו, זה מאוד אמיתי וזה רציני, אז ככל שנהיה יותר פנימיים עם זה, ממילא נמלא בפנימיות שלנו את הזמן הזה של ראש השנה, אז שם הוא מדבר על האיחול של שנה טובה, מאחלים לאחר שנה טובה, אפשר לאחל, כמו תמיד, בוקר טוב, שנה טובה, לא, לאחל באמת שנה טובה. חז"ל אומרים, לא תהיה ברכת אדיוט קלה בעיניך, מי יודע מה אנחנו יכולים לפעול במחשבה קצת יותר פנימית, קצת יותר מכוונת, כשאנחנו מאחלים אחד לשני שנה טובה ומתוקה. איפה ראיתי את המתוקה? לא זוכר, כאילו, מה זה מתוקה? לא זוכר איפה ראיתי, וכאן הספרים,
שמה זה, למה אנחנו משנה טובה ומתוקה? טובה, אנחנו מאמינים, בני מאמינים, שהכל לטובה. הכל לטובה גם לא עלינו שהצרה זה לטובה. המתוקה באה לומר שזה יהיה טובה גם בפועל. כלומר, לא רק בעומק, גם שהמציאות כולה תהיה באמת טובה ומתוקה. אז זה, שוב, זה הנושא של העבודה הפנימית. אם אנחנו ממשיכים בכיוון הזה, אז ראש השנה, כמו שאמרנו, שוב, הוא ראש, הוא בהקשרים מסוימים, כתוב בספרים שהוא בחינת כתר. וכתוב בספרים שכתר זה בחינת רצון. אז באיזשהו מקום, גם כן אפשר לציין לעצמנו שהעבודה שאנחנו נקראים אליה בראש השנה, זה בעצם לבנות את הרצון, לבנות את השאיפות, והתפילות, אם רק ניכנס אליהן ונבנה את ההזדהות איתן, התפילות כבר, התוכן קיים בתפילות. אנחנו צריכים להתרומם לתוכן הזה. אם אנחנו אומרים, כתר ייתנו לך, אם אנחנו אומרים וייתנו לך כתר, ואנחנו רוקדים את זה, אז ככל ש, שוב, נהיה פנימיים, נתכוון למה שאנחנו אומרים, וננסה כמה שיותר באמת להזדהות ולרצות את זה. אז זה העבודה, לבנות את הרצון בתוכן. עכשיו, נראה לי שפה יש מקום לגעת באיזושהי נקודה שיכול להיות שאפילו בתת מודע היא מנקרת הרבה פעמים בראש, שאנחנו אומרים לעצמנו, אבל זה לא אנחנו. מה, אני עובד על עצמי כאילו, אני עובד על עצמי, באמת, אני מכיר את עצמי ואני יודע מה הייתי ואני יודע מה אני אהיה. אז זה לא נכון, זה ממש לא נכון, משני היבטים. למה זה לא נכון? כיוון שוודאי שאנחנו קודם כל מאמינים, בני מאמינים, שבאמת בנשמה שלנו, ודאי שכל התוכן של המלאכת השם והרצון לזה, והאלילים קרות קרטון, וכל התוכן הזה הוא ודאי אמיתי. אנחנו מאמינים באמיתותו, ואנחנו גם מאמינים שבעומק, בעומק, בעומק, זה טמון בנו. מעבר לזה, הרב קוק הרבה מדבר בכל מיני מקומות שהרצון הוא לא, אי אפשר, המציאות היא לא מבחן הרצון. כלומר, יש גם את מבחן המציאות, כלומר, מה קורה במציאות בפועל, אבל זה לא מבחן הרצון. הרצון זה כוח מאוד עליון שבנו, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו אותו, ואנחנו יכולים לרצות דברים, וזה טוב לרצות דברים, גם אם אתה יודע שמחר בבוקר אתה עדיין לא ברחי לממש אותם. זה לא מוריד כהוא זה מכוח הרצון מצד עצמו, כי הוא באמת כוח מאוד, מאוד מאוד עליון שבנו, וכיוון שהוא עליון שבנו, וזה מהותו להיות כזה, אז לכן זה לא נכון להעמיד אותו במבחן התוצאה. לכן דווקא אנחנו צריכים להיות משוחררים, ולתת לעצמנו לרצות ולשאוף כמה שיותר. כמה שיותר לרצות ולשאוף ביום הזה. אחרי זה נעשה את העבודה, וזה עשה את התשובה, כן, להוריד את זה לרמה שלנו. אבל זה לא סותר. כלומר, הרצון מצד עצמו, זה עניינו, עניינו לרצות, עניינו לשאוף. וביום הזה, שזה היום הראשון של השנה, אנחנו בעצם נקראים תוך התפילה, וזה חלק מעבודת התפילה, לבנות את הרצון הזה, לבנות את השאיפה שמראש אנחנו אומרים לעצמנו, זו שאיפה שמבחינתנו כרגע, מבחינת ההווה שלנו, היא ודאי רחוקה. אז מה? זה לא סותר. זה לא סותר כי זה עניינו של הרצון. ככל, איך אומרים? אם תרצה 10, תגיע ל-5, אם תרצה 5, תגיע ל-3. אז זה גם בסופו של דבר משפיע על המציאות עצמה, אבל אפילו בלי זה, זה עניינו של הרצון. אז ביום הזה אנחנו נקראים באמת לשחרר את עצמנו מההווה שהוא באמת מנמיך אותנו, ובעצם אנחנו כאילו נכנעים לו, והתפילות בתוכן הכל כך גבוה והעליון שלהם, הן בעצם מזמינות אותנו, וזה שוב, מתוך אותה עבודת הכנה, שאנחנו כבר למדנו את התפילה, אנחנו יודעים את הפירוש שלה, את המכוונות שלה, ואז אנחנו משוחררים בתוך התפילה, שאנחנו כבר מכירים למשהו ידוע, לבוא ובאמת כמה שיותר לבנות את ההזדהות, את הרצון, את השאיפה לאותם דברים עליונים, שזה בעצם עבודת היום. אי אפשר פה להאריך, אבל זה עצמו גם כן חלק בעצם מלעבור את היום הזה. ולהיכתב בספרם של צדיקים. נזכיר עוד שני דברים, אני חושב שהרב קרליבך מדבר על זה, וספרים אחרים, כהדגשה יתרה,
כיוון ששוב, היום הזה הוא הראש של השנה, לא רק בהנהגה האלוקית, גם מבחינתנו, אנחנו שותפים לזה, אז להעביר אותו כמה שיותר באמת בצורה מרוממת, הן בסור מרע והן במעשה טוב. סור מרע, הווה אומר, מבחינה מידותית, כמה שיותר לברוח, ממש לברוח, א', מליצנות, שהיא אחד הדברים המפילים ביותר, מליצנות, דבר שני, מכעס, מהקפדה, חס ושלום, אם אנחנו בכעס, אז חס ושלום, אולי גם למעלה, חס ושלום, לשמור את עצמנו, שוב, זה עבודה, כאילו אנחנו עולים, לא, מה שאמרנו, אנחנו חייבים ביום הזה להתעלות מעל השגרה שלנו, כי זה לא יום שגרתי, אין מה לעשות, אז גם אנחנו, אסור לנו להיות שגרתיים. אז זה בבחינת צור מירה, בבחינת ועשה טוב, למלות אותו באופן חיובי, כמה שיותר, אז תפילות זה ממילא תפילות, וגם בהם כמה שיותר כמו שדיברנו, אבל גם מחוץ לתפילות, אז אם זה לימוד, ואם זה בזמנים שיש, ובאמת כל שנייה בו היא מאוד מאוד חשובה. אז אני זכור לי שראיתי איזשהו סיפור על אחד מגדולי ישראל, גדול מאוד, לא זוכר את השם, אבל אחד מגדולי ישראל, שלא בדורות היחסית קרובים אלינו, שהוא כל היום אמר תהילים, ולא למד. למה? רק שנבין עד אחד הדברים מגיעים. כי הוא אומר, על השניות שאני צריך, תוך כדי הלימוד, ללכת לארון, לפתוח ספר, או להביא את הספר, על השניות האלה, אני חס. ולכן אם אני אומר תהילים, אז תהילים זה להביא תהילים, זה לא, זה, אין לי את השניות של, על השניות האלה הוא חס. למה? כי היום הזה, כל שנייה בו היא כמו, לא יודע כמה בשנה, כמו יום בשנה, כמו שבוע, כמו חודש בשנה. כי זה יום שבונה את הדיסק הקשיח, זה יום שבונה את הראשית של השנה, ולכן כל שנייה ושנייה חשובה כמה שיותר לנצל את הזמן. וממש דבר אחרון, רק ממש בשני משפטים, שהרבה אנחנו מדברים על זה, גם בשיחות בטח בתוך ראש השנה, הנושא הזה של בתוך עמי אנוכי יושבת, שזה הנושא של האחדות ושל ההתקללות עם עם ישראל, וזה גם כן עבודה רוחנית שצריך לעשות אותה, וזה כתוב בכל הספרים, שזה התעודת ביטוח הכי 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 טובה לאדם, אם הוא כולל את, כמה שיותר כולל את עצמו בתוך עם ישראל, גם מבחינה רעיונית ומנטלית ומעשית, והוא אפילו חושב לעצמו, אז איך אני תורם קצת לסביבה שלי, בין אם זה בתוך הישיבה, בין אם זה מחוץ לישיבה, עצם זה שהאדם יוצא מהפרטיות שלו, גם בהוויה שלו ובהכרה שלו, זה כתוב בכל הספרים, שזה עם ישראל ככלל, ודאי הוא מחדש את בריתו עם הקדוש ברוך הוא, בוודאי נידון לטובה. בעזרת השם, שנזכה להגיע מוכנים יותר לראש השנה, ולעבוד את עבודתנו עם כל עם ישראל, ולזכות לשנה טובה ומתוקה. Thank you.